נתחיל. השיעור היום מדבר על נושא של, חלומות. כאילו, אני אתחיל קצת מהזוהר, קצת אירועים שמובא בזוהר, אחר כך נבין יותר את העניין של החלומות. האמת שתמיד אני, כאילו, זו פעם ראשונה שאני מנסה להסביר את הנושא, ואני רואה שאף פעם לא הספקתי בשיעור אחד לתת את כל התורה הזאת, להבין את זה נכון. אבל בכל זאת, מה שנספיק, אני אשמח להגיד. אז דבר ראשון, יש לנו נביא את הזוהר, אחד מהמקומות שהזוהר מדבר על, אז הזוהר מספר שפעם אחת העולם היה צריך לגשם, וזה היה בזמנו של רבי אלעזר בן הורקנוס ורבי עקיבא, הוא היה הרב של רבי עקיבא, ורבי אלעזר אמר לפני התיבה להתפלל כדי שיהיה גשם, כי היה שנת בצורת, ולפי ההלכה, אחרי כמה ימים של גשם, אז מתחילים, כאילו אחרי כמה שבועות, אז יש כבר גם צומות, תפילות. אז בעצם הוא אמר, רבי אלעזר אמר לפני התיבה, ולא נהנה. כאילו, לא קרה שום דבר. אז האמת הזו אומר, בא רבי אלעזר, גזר 40 תעניות, ולא ירד גשם. התפלל, לא ירד גשם. בא רבי עקיבא, התחיל להתפלל, אמר משיב הרוח, התחיל הרוח למשוך. אמר, מוריד הגשם, התחיל לרדת גשם, חלש תעתד רבי אליעזר, הוא נפגע, כאילו רבי עקיבא תלמידו, רק אומר משיב הרוח כבר יש רוח, רק אומר מוריד הגשם כבר יש גשם, ואני כבר 40 תעניות, מתפלל, כולם רואים, רבי עקיבא הסתכל רבי עקיבא בפניו, וראה שחלש תעתו, ראה שהוא נפגע, אז קם ואמר ככה, אני אמר לאנשים, נתן לכם משל, למה הדבר דומה? רבי אליעזר דומה לאהוב המלך, שהמלך אוהב אותו מאוד, כשהוא עולה לפני המלך, המלך נהנה ממנו, אז לא רוצה לתת לו את מה שהוא ביקש מיד, כדי שימשיך להיות שם וימשיך לדבר איתו. ואני דומה לעבד המלך, שלא רוצה המלך שאני אכנס לתוך הארמון, אז רק רוצים מרחוק, אומר לעבדים, תגידו מה הוא רוצה, תנו לו רק שילך מפה. אז מיד נח דעת, כאילו הזוהר אומר, נח דעת עדר רבי אליעזר. נרגע רבי אליעזר, כי הוא סביר יפה את הסיבה שדווקא לא, רבי עקיבא, שמעו את הפתירה שלו מהר, שרבי אליעזר התעכב כל כך, וגם לא שמעו לו. אמר לו עקיבא, רבי אליעזר ראה שרבי עקיבא ידאג יפה וככה הסביר אותו יפה, בוא אליי, שב ואני אגיד לך משהו. תדע לך שהראו לי בחלום הפסוק הזה, כתוב בירמיה זין, ואתה אל תתפלל באדם הזה, ואל תישא באדם רינה ותפילה, ואל תפגע בי. הקדוש ברוך הוא אז מבקש מהנביא ירמיהו, שהוא היה בזמן חורבן בית המקדש, עכשיו לא תתפלל אל תתפלל למען העם הזה, כן, אל תישא בשבילם רינה, תפילה, אל תפנה אליי. ככה הקדוש ברוך הוא אומר לנביא, למה? כי זו גזרה, ואני רוצה להחריב את בית המקדש. אז רבי אליעזר מגלה שגם לא בחלום הראו לו אותו פסוק. למעשה לא הייתי צריך בכלל לא לעצום ולא להתפלל, כי ביקשו ממני. אבל מה? עכשיו, כאילו, אבל מה? הוא בכל זאת הלך והתפלל. אז אומרת הזוהר, אומר הזוהר שואל יחי, עמי חלש יותר רבי אליעזר? אם באמת, למה לא? ואז רבי אליעזר הסביר לרבי עקיבא, שאת כל הפעולות שירמיהו הנביא בכל זאת עשה, ובכל זאת לא נהנה. עד עכשיו התפילות שלו למעלה עומדות אחרי הרבה שנים. אז שואל הזוהר, אם רבי אליעזר ידע, אז כשלפעמים הקדוש ברוך הוא לא שומע את התפילה של הצדיקים, אז למה הוא נפגע? למה חלש דעתו? אז הוא אומר, משום בני נשה זה לא ידין בעין. בגלל אותם אנשים שלא יודעים את זה. אנשים הרואים, הרב הזה קם, מתפלל, 40 תעניות, תפילות והכל, שום דבר לא קורה. בא השני, רק התחיל להתפלל, ירד גשם. זה מזכיר, לפעמים שבן אדם רוצה לפתוח בקבוק משהו, ומנסה, עושה את כל הכוח שלו, אחר כך מישהו שבאמת אין לו כוח, בקושי להרים את הבקבוק, עושה ככה ופותח. אז אנשים הרואים, הנה, זה הראשון עם כל הכוח שלו להצליח, והילד הזה. אבל אחרי שהוא עשה את כל הכוח, הילד רק הלך ופתח. איכשהו זה גם דומה, רבי אליעזר התפלל, עשה את כל התפילות, היה חסר רק תפילה אחרונה, בא רבי עקיבא, קם ואמר משיב הרוח מוריד הגשם, התחיל לרדת הגשם. מה זה נראה? שרבי עקיבא הרבה יותר חזק מרבי אליעזר. אבל האמת שזה לא כך. לא רק שזה לא כך, אלא שבכלל לא כל, זה לא נמדד, התפילה שלנו לא נמדדת לפי אם עונים לנו או לא. לפעמים למי שלא עונים, בגלל שיודעים שהוא מוכן לקבל את הדין איך שהוא, אז יכול להיות שהוא בדרגה, הוא במעלה יותר גבוהה.
למעשה, אז הזוהר ממשיך. זה אחד מהדברים שכדי לפתוח את הנושא, רואים שרבי אליעזר חלש דעתו, הכוונה נפגע, וכבר בחלום אמרו לו לא להתפלל. רק שהוא לא שמע בגלל שהוא ריחם על עם ישראל ולא הבין שדרך רבי עקיבא בסוף ירד הגשם. הזוהר במדרש רות גם מספר משהו מאוד מעניין על רבי קורס פדאי. רבי קורס פדאי חלש, כאילו הכוונה נהיה חולה. עלו רבנן, רבי יוסי בן קיסמא ועוד חכמים, כדי לבקרו. אותו יום היה שבת, וראו שהוא נחלש, ונרדם מדי חזק, עד כדי כך שחשבו שהוא כבר לא נרדם, כבר הלך, כבר נפטר. אז אמרו לא ניגע בו כי זה יום שבת, ואסור לטלטל מת בשבת. מת שנפטר בשבת, לא נוגעים בו, רק מוצאי שבת, אז לא, עזבו אותו. קרא רבי יוחנן, התחילו להספיד אותו, התחילו לבכות. עד עכשיו היה רבי יוחנן בן נורי, הוא נפטר, עכשיו אחר כך נשארו, מי נשאר? רבי קורס פדאי, גם הוא נפטר, עכשיו מה יהיה לנו? כאילו התחילו לבכות עליו. לבינתיים רבי חלקיה רואה שיורד דמעה מהעין. זאת אומרת, זה כנראה לא נפטר. אז חיכו, ואז הוא התעורר, ראו שהוא התעורר, והוא אמר להם, תלכו היום שזה יום שבת, אז בואו תנו לי להתרגל. ראיתי דברים מאוד גדולים למעלה, אני לא יכול לספר לכם עכשיו, תנו לי לסדר את זה, תחזרו מחר. רק רבי יוחנן נשאר איתו. למעשה, למחרת, אז הוא מספר שהוא רואה איך ש... כן, הוא אמר, רק רגע, כן. למחרת, אז אומר לרבי יוחנן, אתה מבשר לרבי יוחנן שאתה בדרך טובה, תכין את הכיסא שלך, אמר לו, וכי עוד מעט, כאילו תתכונן, כי עוד מעט תגיע למקום שלך, הוא גם מבשר לו שעומד למות, תגיע למקום שלך, ו-12 חברים יבואו לקבל אותך. כאילו 12 נשמות גבוהות יבואו לקבל, גם הגמרא בעצמה מספרת, בלי קשר, שרבי יוחנן הגיע זמנו למות, אז הוא אמר, תפנו מקום לחזקיהו מלך יהודה, שהוא היה הרבה שנים לפניו, שבא לקבל אותו. אז כאילו באמת הוא, הזוהר כבר, רבי קורס פדאי מבשר לו אותו דבר שבסוף היה באמת. אז, וזה עניין של כיסא, בגלל שבקבלה מסבירים שרבי יוחנן היה גלגול של חזקיהו מלך יהודה, וזה עניין של כיסא, שמלך יושב על כיסא. אז אחר כך הוא מספר, אני אדלג, רק הוא אומר שמלאך המוות אחז בו ברבי קורס פדאי ורצה להרוג אותו. ואז התגלתה השכינה, ומלאך המוות לא יכל להרוג אותו. ואז היה ויכוח ביניהם, הלכו לבית הדין של מעלה, ובית הדין של מעלה בדקו את השנים של רבי קורס פדאי, והיה נראה שבאמת המלאך המוות צודק, הגיע זמנו של רבי קורס פדאי, אבל בדקו וראו שבאמת רבי קורס פדאי תמיד היה מבטר משלו, תמיד עבר על מידותיו, אף פעם לא עמד על הדין והצדק, תמיד הוא היה מבטר לאחרים. אמרו, מכיוון שהוא עבר על מידותיו וגם עוד לא השלים את כל מה שהוא צריך ללמוד, אז פסקו בדין של בעלה להחזיר אותו לעולם הזה. וככה מלאך המוות היה צריך לשחרר אותו, ועל זה דרשו החברים, תמו החברים ודרשו על הפסוק שכתוב בתהילים, עוברי בעמק הבכה מעיין ישיתו, גם ברכות יתם מורה, עוברי בעמק הבכה זה רבי קורס פדאי. שהוא עבר בעמק הבכה, הכוונה בעמק, במקום עמוק של בכי. דהיינו, הוא היה בידיים של אותו מלאך שמביא בכי לעולם, שהוא מלאך המוות. ובכל זאת, מעיין ישיתו, הכוונה בזכות התורה שהיא נמשלה למים, אז נתנו לו להמשיך לחיות, ואז אמרו חכמים, אם בגלל התורה שהוא עתיד ללמוד, כבר נתנו לו חיים, על אחת כמה וכמה זה שלומד בעצמו את התורה שוודאי מעריך עליו את החיים. וממשיך הזוהר, זה לא העניין שכל כך, רק הפתיחה על שתי סוגים של חלומות. הראשון היה שרבי אליעזר בעצם באים לתת לו עזרה שלא להתפלל כדי לא להתבייש בפני העם. והשני זה היה יותר איך שמראים לאדם בשעת החלום, באין חלום כי הוא עוד לא נפטר, מראים לו מה, איך דנים אותו למעלה, שבסוף דנו אותו לזכות כמו שראינו. עכשיו, בכל זאת, למה זה מסובך לנושא של חלומות? כי יש במסכת ברכות, לדוגמה, כמה דפים, אני לא הולך לקרוא אותם, אבל כמה דפים שהגמרא בעצם מסבירה לנו הרבה דברים מעניינים על נושא של חלומות. אז מה הבעיה? שכמעט כל שורה סותרת את השנייה. יש משפט לדוגמה שכל חלומות הולכים אחר הלב. כל החלומות הולכים לפי האירורים של האדם.
בבקשה. אפשר שאלה לגבי כן, החלומות כן. מקודם? כן, כן. החלום קודם, השני, לא הראשון. כן. הראה לו את המוות שלו והביא אותו בעצם לשפל רגשי מאוד עמוק. השאלה היא, למה בעצם להביא בן אדם לכזה שפל? אז לפי מה שנראה מהזוהר זה שבאמת הזמן של הצדיק הזה, רבי קורספדאי, הגיע. מלאך המוות רצה לקחת אותו מהעולם כי הגיע זמנו. זה מה שכתוב בהתחלה. בגלל זה כתוב, אומרי בעמק הבכה, כוונה הוא היה בידיים של מלאך המוות. בכל זאת, עד כדי כך שבגלל זה החברים חשבו שהוא נפטר, אמרו לו אסור לגעת בשבת, כי לא מטלטלים מת בשבת, בכך אי אפשר לקבור אותו. אז באמת, בגלל זה הוא מוקצה. הכוונה דבר שאין צורך בו בשבת, אז לא נוגעים בשבת. אבל הוא מספר שבכל זאת הוא רואה איך שבדין של מלא דנים אותו. ובתור חסד נותנים לו ימים מעבר למה שהיה ראוי לו. זאת אומרת, המלאך המוות לא סתם הגיע למישהו. הגיע בגלל שהגיע זמנו, אבל משמיים נותנים לו, עושים איתו טובה, בגלל שהוא תמיד היה מעביר על מידותיו. כאילו, תמיד הוא היה מבטר, אז ויתרו לו ולהמשיך לחיות כדי שימשיך, ישלים את הלימוד שהיה את התורה ואת הסודות התורה שהוא המשיך בזוהר. אז זה לא שבאו להפחיד אותו משהו כזה, לא התכוונו בכלל, באמת הוא היה צריך למות. פשוט הוא מספר שוויתרו לו ונתנו לו חיים. אתה מבין? זה לא שרצו להפחיד אותו משהו כזה. פשוט זה היה מה שקרה. והוא מספר את זה לחברים. האמת הוא אומר, האמת לא ניתנה לי רשות לספר רק לחברים. זה לא דבר שהוא הלך ופרסם בכל העולם. אבל החברים שלו כתבו את זה בזוהר, ומזה אנחנו יודעים. למעשה מה שכתוב במסכת ברכות זה שכל משפט כמעט סותר את השני. לדוגמה, אם אנחנו נגיד שכל החלומות הולכים אחר הלב. הכוונה כל החלומות הולכים לפי מה שבן אדם מערער ביום. זה המשמעות. והגמרא גם מביאה עוד שתי סיפורים שאותו קיסר ששאל את שמואל, מה אני אחלום הלילה? הלך שמואל ואמר לו, אתה תחלום, היה קיסר פרסי מפרס, מאיראן, אז אמר לו, אתה תחלום שהרומאים היו במלחמה איתו, ייקחו אותך לשבי ויעבידו אותך, ותצטרך לטחון שם גרעיני תמרים, לא יודע, מטחנה של זהב. כאילו, אמר לו משהו מוזר שהוא יחלום, והלך וחלם אותו לילה, כי הוא חשב על זה כל היום. אז כאילו, ברגע שאומרים לנו כל החלומות, אז נגמר. כל החלומות זה אבל הבלים, זה שטויות, זה מה שחשבתי ביום. אז מה זה כל החלומות? אחר כך גמרא אומרת בעצמה מביאה סוגי אחרת של חלומות. לדוגמה, זה מה שאמרנו שרבי שמואל, אז שמואל בעצמו, הגמרא אומרת שכשהיה רואה חלום רע, היה אומר וחלומות שווי ידברו. חלומות מדברים דברים לא נכונים, שטויות. אבל כשהיה רואה חלום טוב, היה אומר בכי החלומות שאב ידברו. מה, החלומות דברים שלויות? לא, כתוב בחלום מדבר בו. בתורה כתוב מפורש הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו דרך חלום. כאילו, היה משתלם, לא היה עושה כך. ושלא היה משתלם, לא היה מה שזה. זה גם לא מובן. יש משמעות בחלום או שאין משמעות? האם זה תלוי שנאמין בו? לא תלוי שנאמין בו? ואחר כך הגמרא באה ומספרת, הגמרא בעצמה שואלת, רגע, אז איך זה? איך שתי פסוקים סותרים אחד את השני? אחד כתוב חלומות שאני מדבר, והשני בחלום מדבר בו. הגמרא אומרת, כאן על ידי מלאך, כאן על ידי שם. הגמרא כן נותנת איזשהו כיוון. כאן על ידי מלאך, אם זה מלאך, זה חלום אמיתי, שזה גילוי מלמעלה. אם זה שם, אז זה מסובך. זה לא כזה ברור שאם זה שם, זה לא קורה, אבל עליו נאמר שלא טוב להאמין בו. ועוד מעט נראה את זה. אחר כך הגמרא מספרת ש-24 פותרי חלומות היו בירושלים, פעם אחת, אומר, ככה סיפר רבי בנה, פעם אחת חלמתי חלום, הלכתי אצל כולם. כל אחד פתר לי משהו אחר וכולם נתקיימו בי. לקיים מה שנאמר, כל החלומות הולכים אחר הפה. אחר כך רואים שבעצם חלום הוא דבר שאפשר למשוך אותו לכאן, אפשר למשוך אותו לשם, אפשר למשוך לאן שאתה רוצה, ולא רק זה, אלא 24 פותרי חלומות וכולם צודקים. אז עוד פעם, עוד יותר מסובך כל הסיפור. ואם אנחנו נמשיך לנתח את כל דברי חז"ל במסכת ברכות, אנחנו נמצא את עצמנו מבולבלים עוד יותר מלפני שהתחלנו. כן, עכשיו. אתה יכול לחדד את הנקודה רק עם המלאך והשף? אני אמור להגיע לזה, ברור. אני רק נותן בהתחלה את כל הדברים שנראים סותרים אחד את השני, לא מסתדרים, וזה בגלל שכשאין ידיעה, אז הכל נראה מבולבל. ברגע שאנחנו מבינים בדיוק על מה מדובר, כל אחד מדבר, אז אין פה בכלל סתירה, רק כל אחד מדבר על סוג אחר של חלום. ולזה אנחנו נגיע. הגמרא מספרת על ברדיה. ברדיה הוא פותר חלומות מאוד מפורסם, שהיה בזמנו של רב אבאייה. זה נראה שהיה בבבל, בעיראק או בסוריה, שזה היה מקום שלהם. ואבאייה ורב היו שתי חברים, בני אותו גיל,
גם מאותה משפחה איכשהו, שתיהם היו משפחה של אלי הכהן. הגמרא אומרת שאביי היה רק חי 40 שנה, רבא 60 שנה. למה? ידוע שכל אלו שבאים מבית אלי, אלי הכהן, כוללו, כאילו הייתה להם כללה, שלא מאריכים ימים. אז הגמרא באה להוכיח שרבא, שעשה גם בתורה וגם בגמילות חסדים, הכוונה ולעשות חסד, אז הוא האריך ימים 20 שנה מאביה, שרק עסק בתורה, אז הוא חי רק 40 שנה. אבל שתיהם היו באותו גיל פחות או יותר, ושתיהם היו חברים, אבל מה אביה היה מפורסם יותר בזמן מסוים, רק אחרי שהוא נפטר, רבא לקח את המקום שלו. אבל לבינתיים, לשתיהם היו חכבן, עוד דבר, אביה היה עשיר גדול, ורבא היה עני מרוד. וזה נראה לי שגם אחר כך. לפי מה שגמרא אחרי מספרת, בינו לבין עוד דבר שלמעשה רבא היה תמיד עני, אולי בסוף ימיו היה פחות, ואביה היה עשיר מאז ומתמיד. אז מה קורה? כששתיהם הולכים ליותר פותר חלומות שקוראים לו, הגמרא קורא לו בר אדיה, אז לאביה יש כסף לשלם, ולרבא אין כסף לשלם. עכשיו בר אדיה פותר למי שמשלם, פותר לו את החלומות לטובה, ולמי שלא משלם, פותר לו את זה לרע. ככה הולך, שרבא ואביה חולים אותם חלומות, אותם פסוקים, אותם דברים, ולזה אומר לו, ראיתי שכל היין שלי הפך לחומץ. אז לרבא מה אומר לו? היין שלך יהפוך לחומץ, אתה מוכר יין, נכון? טוב, מה השאלה בכלל? כל היין שלך יחמיץ. ולאביה פותר לו שימחר כמו החומץ. כל כך יקנו את היין, חומץ זה דבר זול. אז קומינים קונים, אין בעיה לקנות 10 ליטר. היין שלך יהיה כל כך משובח שיקנו אותו כמו החומץ, כמויות. כל אחד פותר לו את אותו פסוק, את אותו דבר, אבל אם זה היה רק מעניין בנושאים של כסף, אז הסיפור לא היה כל כך מעניין. הבעיה שהגיעו למצב שהייתה שאלה, לדוגמה, חלמו את הפסוק, בניך ובנותיך נתונים לעם אחר. זו כללה, כן? זה כללה, יש לנו 98 כללות בתורה, אחד מהם זה כללה כזאת, שהבנים והבנות שלך יהיו נתונים לעם אחר, ילכו בשבי. לאביה אומר לו ככה, הבנים, יהיו לך הרבה בנים ובנות. אתה תרצה לחתן אותם עם הקרובי משפחה שלך, אשתך תרצה לחתן אותם עם הקרובי משפחה שלה, ובסוף היא תנצח. לא רע כל כך, אולי בכלל לא רע. אבל לרב אמר לו, אשתך תמות, ואז הבנים והבנות שלך יגדלו אצל אישה אחרת, וזה כאילו הלכו בשבי. למעשה, כן ככה זה היה. לרב נפטרה אשתו, ולאביה לא קרה שום דבר. אולי משהו בירך אותו, שהתחתנו עם משפחה של אשתו. ככה עוד כמה פסוקים שאני לא אעריך, שכל אחד, גם אחד אמר לו, הבת שלך תמות. באחד מהמקרים גם פתר לו חלום שהבת של רבא ימות. לקראת הסוף, רבא מתחיל לרחם עליו. כי בכל זאת, אפילו שכל החלומות פתר לו לרעה, הוא חשב שזו אשמתו. מה אני אעשה שאני חולם חלומות רעים? אז יום אחד החליט לשלם לו. ומאותו יום, החלומות פתאום התחילו להיות הרבה יותר נחמדים. אז מה הוא חולם? הוא חולם שהקיר של אביה נופל, הקיר של השכן שלו, שזה אביה, היה גר לידו, נופל. וכל הלבנים נופלים לחצר שלו. אז הוא אומר לו, ברור, בן אדם, החבר שלך אביה ימות, וכל התלמידים שלו יבואו אליך. וככה התחיל לפתור לו את כל הבעיה. למעשה אביה נפטר, כי אמרנו שהיה 20 שנה הבדל ביניהם, זה היה בין 40, זה היה בין 60 בפטירה. ואז התחיל לפתור לו את כל החלומות לטובה. אחד מהם זה היה על חשבון החבר שלו שקודם שילם. אז למעשה יום אחד, רבא אומר לו, חלמתי חלום מאוד מעניין. מה חלמת? שאני שומע שבחלום קוראים לי הלל הגדול. הלל הגדול, אנחנו קוראים את זה, הלל הגדול, כשיש בפסח, שבועות, בסוכות, בחגים, שיש ניסים או דברים גדולים, אנחנו קוראים הלל הגדול. אז בגדה של פסח גם קוראים הלל. אז אני שומע שקוראים הלל הגדול. אז אמר לו, ניסים יקראו לך. יהיה לך ניסים גדולים. היה אותו ברדיע, אותו יום, צריך לנסוע ביהודיה, הוא שם לב שלידו מי יושב, לא פחות ולא יותר, רבא, זה שפתר לו חלומות שיהיה ניסים. עשה חשבון לעצמו, רגע, אני פתרתי לו שיהיה ניסים גדולים. אבל מה איתי? אני לא חלמתי שיהיו לי ניסים, כנראה האונייה הזאת תטבע, והוא ינצל, אבל אני לא. אז מה אני עושה?
רץ, בורח מכאן. לפני שהאונייה הספיקה לזוז, הוא ירד מהאונייה מהר. כי הוא פחד, הוא אומר, איזה ניסים יהיה לו? לי לא יהיה ניסים. אבל באותו זמן שנפל, שברח, נפל לו ספרון קטן. מה זה היה הספר הזה? ספר שהיה משתמש בו לפתור חלומות. רבא לוקח לו את הספר, אמר, הנה, איזה יופי, במקום כל פעם לרוץ אחריו ולשלם, או לקבל, זה באמת, כאילו, למצוא, לפגוש אותו ולשאול אותו, יש לי פה את הספרון, נימן זה בעל פה, לשלום. אז מה, הוא רואה שורה ראשונה, כל החלומות הולכים אחר הפה. מה זה אומר? כל החלומות הולכים לפי הפותר. הוא רוצה לפתור אותך לטובה, יפתור את זה לטוב, יהיה טוב, יפתור את זה לרע, יהיה רע. מה? אמר, המנובל הזה, כל החלומות שפתר לי עד עכשיו לרע, זה באשמתו, בגלל רוע לב שהיה לו? אז התחיל לעשות חשבון, נכון, כששילמתי לו, הכל היה בסדר, לפני שילמתי לו, הכל היה לפנים. יהי רצון שימסר למלכות, זו כללה. יהי רצון שימסר למלכות, הכוונה שיסתבך עם המלכות, וישים אותו בכלא, יערבו אותו, לא חשוב. האמת, עוד יותר, הוא הקפיד עליו מאוד. אמר, על הכל אפשר לסלוח, אבל איך אני אסלח על האישה ולבת שנפטרה בגלל אותו חלומות הרשע הזה? אז יהי רצון, כי כמובן שהוא עושה נזק לעוד אחרים. היה כמה ימים, הבן אדם הזה שמע שהרב הגדול הזה, רבא, קילל אותו. אמר, הוא כן מבין בכללות, בחלומות, אמר, הכללות של החכם הזה מתקיימות. בוא נעשה משהו כדי לחפר על הכללה. ידע שגלות מחפרת, שבן אדם צריך למות, אז אחד מהדברים שיכולים לחפר עליו שלא ימות, זה שילך למקום אחר, רחוק, שהוא יתחיל מחדש, גלות, כאילו למקום אחר שלא שייך לו, שהוא זר, כל הסבל הזה הוא במקום מיטה. הלך, עזב את סוריה, אם אני לא טועה, סוריה או איראן, אני לא יודע איפה הוא היה בדיוק, ועבר ל... היה בסוריה, כי תמיד נערדיה, תמיד אני שומע גם בחדשות, דרה, דרה, משהו כזה, כנראה זה היה קשור לאותו מקום. אז עבר לרומי, ישב שם, אבל מיד ידעו, יצא עליו שם שיודע לפתור חלומות כמו שצריך, שהוא פותר חלומות, מה שהוא פותר זה נכון. אז בא אליו שומר המלך, היה שומר המחסנים, שומר הבגדים של המלך, כי הוא התיישב מאוד קרוב. אמר לו, תשמע, יש לי חלום שחלמתי, וזה מעניין. אומר לו, מה? תולעת הולכת על האצבע הזאת, שהיד כאילו הולכת. אמר לו, יש לך, מעכשיו הוא קיבל על עצמו, לפתור רע אני לא פותר. אבל לבקש כסף, נבקש, וזהו. אתה משלם? לא, אין לי כסף, אלה לא משלם. אומר לו, אז אל תפריע לי, אין לי זמן בשבילך. לא רע, לא רוצה, בלי כסף, לא רוצה להגיד. ומחורת, הוא אמר לו, תשמע, עכשיו עוד יותר מפחיד, זה פשוט שתי אצבעות עם תולעים. אמר לו, אתה משלם או לא? אומר לו, לא, אז לך. למחורת, עוד פעם, תשמע, עכשיו זה כל היד. אמר, אתה משלם? אמר לו, אמרתי לך שלא. אז אני אגיד לך מה הפתרון. מה אתה עושה? אמר לו, אני שומר על המילים של המלך. כל המילים של המלך יעלה עליהם אש. כלומר, הכל יהיה הלך לאיבוד. בסדר? כמה ימים, למלך יש איזשהו נוע, צריך ללבוש את המעיל. אומרים לו, אדוני המלך, מלך חורים, מה יש? הכל המעיל שלך הלך לאיבוד. קרא לשומר, אמרתי, מה זה? אמר לו, לא יודע, כל הבגדים ככה. מה? ואתה שומר, אבל זה עבודה שלך. אז צריך להרוג אותו. אמר לו, תוציא אותו להריגה. הוא התחיל לנקות, אמר, אני לא אשם. אמר לו, אז מי אשם? אמר לו, פותר חלומות. לא שילמתי, לא הצבנתי אותו. אמר שכל הבגדים שלך יהרסו, מאז נהרסו. מה אני אשם? אמר המלך ככה, תביא אותו. עליו, הביא אותו, הלכו, שלח אותו להריגה במקום מה שומר. ואז התקיימה כללה של רבא. למעשה, רבא עשה כדין. בגלל שהבן אדם הזה כל פעם שהיה פותר חלומות לרעה, הדברים היו מתקיימים. ואם רבא בעצמו איבד אישה בבת, ולא יודע מה, לפי ה... בבטח בעסקים, ומה לדבר שהיה איש על רבא, נראה לי אף פעם לא הציל לפי הפתרונות שהוא נתן לו למכור כלום. אז ברור שרבא עשה כדין של בן אדם כזה. אבל השאלה היא מאיפה הכוח לבן אדם הזה, שהוא לא כזה אדם טוב, עובדה שהוא פותר לרעה כשלא משלמים לו. אם היינו אומרים שהוא צדיק, ובטח מה שהוא אומר, הקדוש ברוך הוא שומע, אבל הוא לא היה כזה צדיק, אפילו רבא קילל אותו בסוף. אז אחד, יש שוט מן השמיים. מה זה שוט מן השמיים? שוט זה ראשי דבות שאלות ותשובות. יש חכם אחד שהוא היה שואל, כל שאלה בהלכה, כל שאלה שלא ידע, עושה לשאלת חלום ושואל את המלאכים שיגידו לו מה הפתרון, מה הדין. אז אחד מהשאלות שלו זה היה על ברדיה. אמר, מי זה היה הבן אדם הזה, או טראמפ פותרי חלומות? מכוח מה היו פותרים חלומות? לא היו נראים צדיקים גדולים. אז נתנו לו תשובה, זה לא, זה בא במזל.
הכוונה זה אנשים שנולדים ככה עם כישרון כזה. זה לא אמור להיות, זה לא מעלה עצמית שהוא קנה, את זה ככה נתנו לו משמיים. בגלל זה, כאילו זה לא היה סתם, זה לא היה איזה צדיק או משהו, זה היה, זה כוח שבא מלמעלה, שיש אנשים שמה שהם אומרים בחלומות, הם יודעים להפעיל את החלום. בגלל זה הגמרא מסיימת כהמלצה שתמיד בן אדם שחולם חלום והוא מפחד מהחלום, הוא רוצה לדעת פתרון, שילך למי ששואב אותו, כדי שיחלום, שיפתור לו לטובה ולא יפתור לו לרעה, ואחר כך זה יתקיים לרעה וזה היה באשמתו. כי בכל זאת, יכולת, אם זה פותרים את זה לטובה, זה יהיה לטובה, בשביל מה ללכת למישהו יפתור לו את זה לרעה. אבל זה עוד לא מסביר לנו את הנושא של החלומות, בסוגי החלומות, בכל הדברות שאני בעצם רוצה להגיע אליו, אבל זה נותן לנו להבין שיש כוח שהחלום בעצם, לפי זה, אין לו הסבר מצד עצמו. זה לא ש... זה תלוי איך יחליט הפותר לפתור אותו. כי הוא מצד עצמו לא נוטה לכאן ונוטה לכאן. יכול להיות טוב, יכול להיות לא טוב. אז מהדברים שאנחנו יודעים מאיפה החלומות באים, באמת החלומות מתחלקים לכמה סוגים. הסוג הראשון הוא באמת החלום שאין לו שום משמעות, כי הוא בא מהירורי ליבו, מהדמיונות של האדם, מהירורים של האדם, מה שהוא חשב עליו היום. או שהוא ראה לפני השינה איזה סרט מפחיד, או לא יודע מה. אז זה לא פלא שאחר כך בלילה, או שהוא שמע איזה שמועה מפחידה, או שראה את עצמו באיזה סיטואציה לא נחמדה. זה לא פלא שבלילה הוא יחלום על מה שהוא חלם, אולי בשינוי, באיזשהו שינוי, לא בדיוק אותו דבר, אבל ברור שמה שהתעורר אצלו, ההרגשה הזאת של פחד או של משהו, ואם זה לטובה, אז הוא אוהב מישהו או משהו, לא יודע, אז הוא יחלום. זה ברור שזה בא מהתחושות שלו ביום. אבל יש סוג חלומות אחר, שהוא באמת בא ממה שנקרא שד, מה שהגמר אומר כאן על ידי שד, וזה מה שנסביר עכשיו. אז בספר חסידים מסביר ש... כאילו, אנחנו יודעים שבקבלה, וגם בדברי חכמינו, גם בתלמוד, יש מציאות של מלאכים לא נחמדים, שנקראים שדים. לא שיש חובה על האדם להאמין בזה, אבל אין פה חובה. אבל חכמינו מלמדים שיש מציאות כזאת של מלאכים, שהם לא, הם לא, הם לא באמת מלאכים, כי מלאך זה בעצם שליח של הקדוש ברוך הוא. כל העניין של מלאך זה שהקדוש ברוך הוא פועל את מה שהוא רוצה בעולם, בין אם זה ניסים, בין אם זה סתם, כל הפעולות שנעשים בעולם הזה נפעלים, אפילו הורדת הגשם, הכל נפעל על ידי מלאכים. לא על זה אני מדבר, אלא סוג של מלאכים בעצם שממונים על דברים הלא טובים, כמו המחלות והדברים הלא טובים, הבן אדם שנאבד לו משהו, וכל הדברים האלו, כן זה יכול לבוא מהצד אותם המלאכים הלא טובים, שבן אדם לא חייב לראות ולא צריך לראות אותם בכלל. אבל בזמנים של פעם היו כן חכמים שלא רק שהיו בגלל שהיו מאמינים בזה, אז היו גם יודעים איך להשתמש בהם. הם לא בהכרח רעים, רק הם לא טובים. זה אומר שהרמב"ן כותב אחד מהמקומות שחכמי גרמניה היו משתמשים בהם, יודעים להשביע אותם. למעשה גם היום יש בספרי קבלה מעשית את ההשוואות איך להשתמש בהם, והיו משביעים אותם, ומשתמשים בהם לדברים. אחד מהדברים זה אם בן אדם נאבד לו משהו, אז הוא היום משביעים את השדים כדי למצוא את האבדה. היה בן אדם מאוד מוזר, לא מזמן, שהוא כבר לא חי, אבל היה בבני ברק, בפרדס קאט בעצם, שהוא הגיע מתימן, עלה מתימן, והבן אדם טען שיש לו שידלת, שהוא נשוי לאישה, אבל לא מבני אדם, אישה של השדים. מה זה אומר? כי הם גם מתחלקים כמו בני אדם בין גבר לאישה, גם לפי חז"ל הם אוכלים ושותים, גם פרים ורמים, הכוונה מולידים כמו הבן אדם וגם מתים כמו הבני אדם. זה לא ממש מלאכים. באופן מסוים הם גשמיים, באופן מסוים הם רוחניים. אז הבן אדם הזה היה טוען שיש לו אישה כזו. הדבר הזה כן מוזכר כבר בחז"ל, המציאות הזאת. כדבר לא רצוי, כדבר בוודאי אסור גם למי שיכול להתחתן עם כזה דבר. אבל זאת הייתה אשתו, כך הוא טען. הרבנים היו משתמשים, או אמרו לי ברבנות, על אישה או גבר שנעלם ולא יודעים איפה למצוא אותו ומשאיר את אשתו עגונה, אז הבן אדם הזה תמיד דרך השדה שלו, שידה שלו, לא יודע, היה יודע בדיוק להגיד את המקום שהבן אדם מסתתר.
זה היה מאוד מוזר, אבל, זה היה כך. אז זה הכוח שלדוגמה מחשבים של פעם, וגם אם יש כיום, האמת יש כיום, במקומות רחוקים כמו בהודו, או גם בדרום אמריקה, שאני בא משם, זכו, שמספרים שגם להם את כל הכישופים והדברים שיכולים לעשות, עושים דווקא בדרך הזאת של שדים, השוואת שדים ומשתמשים בהם. העולם לא מאמין בזה, אבל די להם שהם כן מאמינים בזה ויודעים גם לעשות בזה שימוש. למעשה, אותם מלאכים שנקראים שדים, אז יש להם את הבאים לאדם, החיות שלהם, הכוח שלהם זה מלעשות רע למישהו. אז כתוב בספר חסידים, שהוא מקובל שכתב אותו לפני 800 שנה בערך, שבא לאדם כשהוא בבוקר, עוד הוא יושן אבל חלש, ואז מכניסים לו במוח שלו דברים מפחידים. אם האדם ישן חזק, אין להם שליטה לאדם. האדם לא מקבל בכלל את מה שהם אומרים. רק כשאדם קצת ער, אז מכניסים לאדם חלומות ככה מפחידים, ובן אדם נבעל ומתעורר, והם צוחקים ביניהם, אדם לא שומע, אם היה שומע, אז הוא היה שם לב. ואז הוא ממשיך, חוזר לישון עוד פעם, ועוד פעם באים אליו, וכך וכן, וככה מתעללים בו. אז הוא אמר רבי יהודה פתאיה, אחד מהמקובלים האחרונים שלפני 70-80 שנה, והיה לו שימוש גדול בדברים האלו, אז הוא אמר שאם בן אדם רוצה להתפטר מהם, אז צריך להגיד, תמה תמה, לך פרח לך מכאן. לך מכאן, כאילו, תעזבו אותי. פשוט אם הם קולטים שאדם קלט שהם עושים לו את זה, אז הם מאבדים את הכוח וצריכים לעזוב אותו. כשבן אדם חושב שזה, הוא לא יודע, הוא מבולבל, אז זה נותן להם כוח. בן אדם ברור לו שזה סתם מלאכים שבאים, רעים שבאים להתעלל בו, אז הוא אומר לו, לכו מכאן. הוא אומר, ואם יש לבן אדם שונא, הוא אומר לו, תמד, תמד, לך, פרח לך מכאן, מלך אצל פלוני, בן פלוני, אז הוא אומר, אל תתפלא אם אחר הוא יבוא ויגיד לך איזה חלומות היו לי בלילה. ככה הוא אומר, אני לא יודע. אז והוא אומר, הוא טוען שאותם מלאכים, אם האדם היה מאמין בהם יותר, לא שזה טוב להאמין, כן? אבל אם בן אדם ברור לו, אז הוא יכול גם לראות את הדברים האלו. אז הוא מספר שבשנת דף רשעין א', זה בדיוק 100 שנה מהיום, אנחנו תפשיניה. אז הוא מספר שהיה ילד בבגדד, הוא היה מעיראק. אז הוא מספר שבעיר שלו בבגדד, היה ילד שהיה טוען שבא אליהו אליהו הנביא. אז הוא אומר, כל פעם שאני אומר אליהו אליהו, מתגלה אליי איזה עמוד שקורא לעצמו אליהו הנביא, ואומר לי, מסביר לי פסוקים, מסביר לי דברים. אז רבי יהודה מספר שלקחו את הילד הזה לאבחון אצל המקובלים שהיו באותם זמנים. כן, אז לקחו אותו אצל הבן של רבי יעקב, בן של הבן ישחי. רבי ישחי היה רב בבגדד, אז הבן שלו רבי יעקב היה מקובל גדול. אז הוא בדק אותו, אומר לו, עם כל מה שאני לא מבין בזה, אז זה נראה שבאמת בא לאליהו, אני לא מבין למה אליהו בא לילד, אבל הוא היה בן 11 הילד הזה. אבל כן, הנה, אני, כל פעם שאנחנו מנסים אותו, שואלים אותו פסוק שהילד לא יודע. מביא את אליהו הנביא, אליהו הנביא מסביר לו, אז מה תגיד, שזה לא אליהו הנביא? הלך לרב אגסי, עוד תמיד של הבן ישחי, שתיהם טענו כך. אז רבי יהודה אומר, הביאו אותו אליי, כי ידעו שהוא מומחה יותר מהם. והוא אמר להם, אני לא מאמין שזה אליהו. אני לא מאמין שזה אליהו. אז מה זה? הוא אמר, מה זה אני לא יודע, אבל זה לא אליהו. יום אחד הלך לו, תביא אותו שבת, לאיזה שבת? אמר, יש לי רעיון. אמר לילד, תגיד, תיכנס לחדר פה ליד, ואני אתן לך פסוק בערבית, ואתה תגיד לאליהו הנביא שקורא לעצמו אליהו, שיסביר לך את הפסוק. יש כלל שאומרים בחז"ל, שבעלי המוסר מביאים את זה, שאנחנו צריכים ללמוד מוסר מהם, ששד לא מקלל את עצמו. דבר טוב יש בהם, שתי דברים. הוא לא מזכיר שם השם, בטח לא לשווא, וגם לא מקלל את עצמו. אז לך תגיד לו, יש פסוק בירמיהו, שהתרגום שלו בארמית, זה שעכשיו, אז תגידו, שהקדוש ברוך הוא שבשמיים, יאבד את כל המלאכים הרעים מתחת השמיים. כאילו זה בארמית. אמר לו, לך תגיד לו מה פתרון של הפסוק, פירוש הפסוק בירמיהו י' א', קדנה תמרו לאון אל היד, ישמיה וערכה לעבדו, יעבדו מהרע מתוכות שמיה אלה. אמר לו, לך תגיד לו, לך שיסביר לך את הפסוק הזה. אמר לו אליהו הנביא, קרא לו לאליהו, אמר לו, תשמע, יש לי פסוק כזה בירמיה, תסביר לי מה זה אומר, כי זה בארמית.
אמר לו, בדיוק עכשיו קוראים לי למעלה, אני צריך למלא זכויות של עם ישראל, בפרט שבת, אל תפריע לי, אין לי זמן, יום אחר אני אגיד לך. אמר לו, רבי יהודה, אתה מפריע סתם אליהו הנביא, אין לו זמן, הוא אמר, כי עכשיו הוא עסוק בלמד זכויות. אמר לו, תקרא לו עוד פעם, ותגיד לו שאם הוא לא יפרש את הפסוק הזה, לא נאמין לו שזה אליהו. קרא לו עוד פעם, אמר לו, למה אתה מטריח אותי? לא אמרתי לך שכך וכך וכך? אמר לו, אתה לא שם לב שבאותו זמן שאתה אומר לי את כל הדלבול המוח שלך, הזמן עובר וכבר יכולת לתרגם פסוק כזה קצר? אמר לו, בגלל שלא האמנת לי, בגלל שהרב שלך הכניס בך ספקות שאני לא אליהו, מעכשיו אני מעניש אותך ואני לא בא יותר. אמר לו, כל טוב ולא נכון. אז זה אומר, אומר רבי, מה המסקנה? שבעצם זה היה מלאך לא מהמלאכים הטובים. הם אוהבים את הקשר עם בני אדם. אז הוא ככה בא אליו באופן שזה אליהו הנביא. אז רבי יהודה אומר שהרבה אנשים באים אליו החלומות צדיקים גדולים. לא, יש חלק מהצדיקים ש... לפי הסיפורים של אנשים, אין להם מנוחה למעלה, כי כל לילה יורדים למישהו אחר. יש צדיקים שכל אחד אומר לו, אני חלמתי בבבא סאלי, ואני חלמתי בבבא סאלי, אני אומר שהבבא סאלי כבר אין לו מה לעשות למעלה, כי כל לילה הוא יורד למישהו אחר. אז אתה אומר, רגע, מה? הוא חושב באמת שהוא חלם, והוא חושב... האמת היא שבאים אותם מלאכים הלא רצויים, ומתארים את עצמם איך שהם רוצים. אז הם אומרים, זה אליהו הנביא, זה הבבא סאלי, זה הצדיק ההוא וזה הצדיק ההוא. למעשה שום צדיק ושום דבר, אבל מה שכן זה שהמטרה שלהם היא לא טובה. בהתחלה אומרים לאדם דברים טובים, ואדם אומר, מה יש? קיבלתי איזה מסר מלמעלה, משהו טוב, בוא נעשה את זה. למחרת הם כבר, הם כל הזמן מגזים, עכשיו אתה צריך לצור. אז הוא מפחד, רגע, אתמול, לא, אז הוא אומר, ועוד יותר, אם האדם מאמין בהם, הם יודעים לפעמים מה יקרה לאדם. יודעים שמחר ייפול לך כוס זכוכית מהיד. אז אומרים לו, תדע לך שאתה צריך לעשות כך וכך, וזה לך עוד שזה אמת, כי מחר יפול לך, יפול מהיד שלך כוס זכוכית. למחרת הבן אדם נזהר, לא לגעת בכוס זכוכית, אבל בלי כוונה לקחת כוס זכוכית וזה נפל. אז הוא, מה זה נבהל? הנה חלמתי וזה קרה. למעשה השד הזה ידע כבר מראש מה הולך להיות. אז הוא, על זה דרך זה הוא רוצה לקנות את האמון של האדם, באדם פטי. הוא רואה שזה באמת מה שחלם קרה, ואז הוא כבר מתחיל להאמין לו. ואז לאן הוא מוביל אותו? הוא מוביל אותו לזה כשאדם מאמין באמת, אז הוא יכול לשלוט עליו באופן גם חלילה להביא לו מחלות ודברים. הוא אומר שבדרך כלל זה מתבטא באותם אנשים שפתאום מתעלפים, נכון? יש מחלת הנפילה, שזה בדרך כלל קשור איכשהו לדברים האלו. אז בגלל זה בוודאי שאדם לא צריך להאמין בזה. אבל אם בן אדם בכל זאת מפחד, אז בגלל זה חכמינו תקנו לנו להגיד קריאת שמע למיטה לפני שאדם הולך לישון, כי דרך זה בן אדם מחליש את הכוח שלהם, שלא יציקו לאדם. אם בן אדם בכל זאת, אחרי שהוא קרא קריאת שמע, בא אליו שוב חלומות כאלו מהסוג הזה, אז שוב יכול לקרוא קריאת שמע. אבל אם בן אדם באמת חלם חלום שמאוד מפחיד אותו, ככה ספר חסידים אומר, ואין מה לעשות, לא להאמין, כן להאמין, הוא כבר מפחד, מה תגיד לו, לא להאמין? זה לא הבעיה שהוא מאמין או לא, אבל הוא מפחד. אז הוא אומר שכסגולה, ספר חסידים מביא שלא לספר את החלום בכלל, לקום, להעביר אש ולגעת ביד קצת באש. הוא אומר שזה מוריד את כל הכוח של הדינים, כי האש זה עניין של דין, כך הוא נדע מנטרד את כל הכוח של החלום. זה בתנאי שהוא לא סיפר את זה לאף אחד, ורק הוא שמר את זה לעצמו, בזמן שהוא פחד, אז הוא נגע באש. לא שקבל קביעה, אני מתכוון, כן? רק לגעת ונגיעה קלה באש, זה מוריד את כל הכוח של אותם מלאכים לא, לא, לא טובים. אז... ויש סוג של נבואה, יש סוג של חלומות, שזה כן, כמו שאמרו חז"ל, כאן על ידי מלאך. אנחנו רואים את ה... את ה... בתורה, כאילו בתנ"ך, מסופר לנו כמה דברים של חלומות. א', יעקב אבינו, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך הרנה, ואז ויהיה חלום, חלום, מנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, מלאכי אלוהים יורדים, עולים ויורדים בו. ואז, כאילו, החלום הזה של יעקב, שהוא היה ממש חלום של נבואה. גם כמו שהקדוש ברוך הוא בעצמו אמר, בחלום למשה רבינו, בחלום מדבר בו, אחד מהדברים שאלוקים מתגלה לאדם זה דרך החלום. אנחנו רואים יוסף הצדיק, שידע לפתור נכון את החלום של יעקב אבינו, על השבע שנות סובה, על שבע שנות רעב. ומזה הוא עלה לגדולה, הוא הפך להיות סגן המלך, כאילו, מקום שני במלכות זה. הכי פלא זה החלום של דניאל. בדניאל,
מסופר שכש נחרב בית המקדש, בית המקדש הראשון, נכון, היו שתי בתי מקדש, בית המקדש הראשון על ידי נבוכדנצר, אז הוא לקח לשבי הרבה מבני ישראל, מעם ישראל. ואחד מהם זה היה דניאל, חנניה, מישאל ועזריה, אותם שיש עליהם כל הסיפור של דניאל מסביב להיסטוריה שלהם, לסיפור שלהם. אבל דבר מאוד מוזר היה עם נבוכדנצר, שהיה לו הרבה חכמים, לא רק מהיהודים, גם היו לו חכמי ישראל, חכמי היהודים, כי הוא לקח אותם לשבי והתייעץ איתם, אבל היו גם חכמים, מחשבים, אסטרולוגים, כל מיני סוגי חוכמה. אז הוא חלם חלום שמאוד הפחיד אותו, והוא קרא לחכמים שלו באופן מוזר. תמיד נהוג שבעל החלום מספר את החלום, אז הוא רוצה פתרון. נבוכדנצר לא עושה כך, אומר לחכמים שלו, אתם פותרי חלומות? כן. תגידו לי מה חלמתי ומה הפתרון. כמה שניסו לשכנע אותו שמעולם לא היה מלך, לא היה בן אדם ששאל כזו שאלה. הבן אדם שואל, מספר את החלום, אתה פותר חלומות, פותר לו. אתה רוצה לדעת מה חלמת? מאיפה אני יודע מה חלמת? לא יכלו לדעת את החלום. נבוכדנצר טען שאם אתם יודעים לפתור חלומות מתוך איזושהי השגה רוחנית, אז תגידו לי מה חלמתי, כאילו מה ההבדל? ואם אתם סתם מקשקשים במוח, אז באמת מגיע לכם למות, כי אתם משקרים, עובדים על כל העולם. אז הוא גזר על כל החכמים, כולל על היהודים, חכמי ישראל, גזר דין מוות. כל אלה שקוראים לעצמו חכמים, למות. למה? כי סתם שקרנים. דניאל באותו זמן שמע, שגם עליו ועל החברים שלו, חנניה, מישאל ועזריה, נגזר למות. אז הוא התפלל לקדוש ברוך הוא, בלילה גילו לו את החלום של נבוכדנצר, מיד שלח להגיד לנבוכדנצר שהוא יודע בדיוק מה הוא חלם, ואז הוא פותח ואומר לו, באמת מצד החוכמה אי אפשר לדעת מה חלמת, זה לא בסדר שמה שאתה מבקש, אף חכם לא יכול לדעת מה חלמת, זה לא, זה כמו שבן אדם יבוא לרופא ויגיד לו, תגיד לי במה אני חולה, אם אתה לא יודע במה אני חולה, אתה יודע לרפות אותי, וזה לא קשור אחד לשני, ברור שזה לא קשור, אז כאילו אתה עושה מבחן לא נכון, אבל עליך שמעבר לחוכמה שאתה מכיר, שבחוכמה שאתה מכיר באמת זה לא שייך ואתה סתם לא בסדר, אז יש דנים את נבוכדנצר לקו זכות במפרשים שבאמת הוא שכח את החלום, אבל הוא זכר חלום שמאוד הפחיד אותו, והיה לו מאוד חשוב לדעת, והוא ידע שרק בדרך הזאת יעשו את כל המאמץ שבעולם כדי להגיד לו את החלום. אבל רב סעדיה גאון, שהוא היה לפני 1,000 שנה, והוא מגדולי המפרשים, שבאמת הדברים שלו מהחזקים שיהיה, כאילו הפירושים שלו לתנ"ך הם מהפירושים הכי מכריעים וחזקים, אז הוא אמר שלא, שנבוכדנצר ידע בדיוק את החלום, כי אם לא, איך הוא היה בוחן את החכמים שלו אם יגידו לו את החלום הנכון, אם הוא לא זוכר. אז כל אחד היה מבלבל לו את המוח, אומר לו חלמת שנפלת מהירח, לא ידענו. אז הוא בכך לא זוכר את החלום, אלא באמת הוא זכר את החלום, אבל הוא לא רצה לגלות אותו כדי לבחון אותה, הוא חשב שזו דרך לבחון את החכמים באמת יודעים או לא יודעים שום דבר. דניאל בא ואומר לנבוכדנצר, אני יודע את החלום, אבל לא בגלל שאפשר לדעת, אלא בגלל שגילו לי את זה, משמיים, כאילו הקדוש ברוך הוא גילל את החלום ואז הוא מזר. אז זה החלום ההוא של אותו פסל, שהראש שלו מזהב, הידיים של כסף, הגוף של נחושת, הרגליים של ברזל, שפה רומז על המלכויות, מלכות בבל, מלכות פרס ומדי, מלכות יוון, מלכות רומי, כאילו פה נבוכדנצר רואה במכה אחת, את כל האירועים, את כל המלכויות שעתידים למלוך בעולם עד ביאת המשיח. ואחר כך הוא רואה את ביאתו של המשיח, ביאת המשיח. כאילו כל החלומות האלו, כל האירועים האלו בחלום אחד. הוא רואה את עצמו, רואה את המלכות שלו שובר בפרס, כאילו רואים את כל ההמשך של כל ה... בגלל זה נבוכדנצר הבין שזה חלום כזה רציני, הוא רצה לדעת מה הפתרון. אז דניאל היה לו בכוח גם לדעת את החלום וגם לדעת את הפתרון. כל הנושא הזה של החלום, הוא דבר שלא תלוי, החולם חלום לא צריך להיות צדיק גדול. בן אדם יגיד, מה אני אחלום חלום נכון? מה אני נביא? בן אדם אוהב להרגיש נביא, אבל למעשה אנחנו לא. אז אני לדוגמה פעם חיפשתי בגוגל איזה מילה בנושאים של מיסטיקה וקבלה הכי מבוקשים בעולם.
ראיתי שמרחק גדול בין כל המילים לחלום. חלום זה דבר שהכי הכי, בכל מדינה, לא משנה איזה מדינה, כי אם גם דוברי, טוב, אני דובר ספרדית, אז בהתחלה חיפשתי בספרד, בכל המדינות האלו, אבל אחר כך ראיתי שגם בארצות הברית, בכל מקום, חלום. מה כל כך מעניין חלום? בן אדם צריך, הדבר שפחות מעניין זה מה חלמתי בלילה. אבל רואים שבן אדם מוטרד מזה. אמרתי, או שבן אדם אוהב להרגיש עם נביא קצת, אז בחלום זה כאילו אני יודע את העתיד, אני מנבא את העתיד. אבל למעשה זה לא נכון, סתם. כי האמת שבן אדם מוטרד מהחלום יותר ממה שמוטרד ממשהו שמה שיקרה באמת, לפעמים. זה עושה אצלו הרבה יותר רושם, כאילו הרבה יותר מפריע לו. וזה למה? בגלל ש... אז הספרים מסבירים, ספרי החוכמה והקבלה, שבן אדם, לבן אדם יש כוח שנקרא דמיון. כולנו יודעים מה זה כוח הדמיון, לכאורה. מה זה דמיון? לדמות דבר, כאילו, כשאני מדבר על עציץ, אני לא רואים פה עציץ, אבל בשכל, כולם, כאילו, יש לנו בזיכרון מה זה עציץ, ואנחנו מדמים את העציץ. הדמיון הוא בעצם הכוח, הוא יותר מזה. הוא הכוח שיש בשכל של האדם שמקשר בין החוכמה שלו לעצמו. זאת אומרת, אם בן אדם רוצה להתחכם, להבין משהו, איך הוא עושה את זה? הוא חייב לדמיון, יש לו, הוא בשכל שלו מופיעים המילים של מה שהוא חושב. בן אדם, אם אילולא היה לו את הדמיון, היה חושב משהו, אבל הוא לא יודע לדמות את האותיות, אז הוא לא היה מבין בכלל מה הוא חושב. האותיות שיש במחשבה של האדם, הן בדמיון של האדם, אז הם מקשרים בין האדם לשכל שלו. אני מקווה שאתם מבינים, כי מה זה שכל? להבין דבר. אני צריך להבין למה 2 עוד 2 זה 4. למה? אני מתחיל, ברור, אם יש לי פה שתי תפוזים, ואני מוסיף עוד 2, בטח יהיה 4. הדבר הזה, כדי שאני יבין על מה אני אומר, צריך להשתמש במילים. גם בשכל שלי אני משתמש במילים שאני יודע. ואז, מי משתמש בשכל? כאילו, המילים שאני יודע, אני מסדר אותם לפי מה שאני משכיל, מתחברים ביחד, אז אני יודע בדיוק מה השכלתי. כי אם לא הייתי משכיל, לא הייתי יודע מה השכלתי. למעשה מה שאני רוצה להגיד, שהאותיות של הדמיון של האדם, האותיות שיש במוח של האדם, הדמיון הם בעצם הדמיון, שהם מקשרת בין מה שבן אדם השכיל לאדם. כשבן אדם יושן, אז כוח השכל עוזר אותו, כאילו עולה למעלה, איך שהוא נפרד ממנו, או מושבט. האמת שעולה למעלה, אבל הוא מושבט, כוונה, אדם לא משכיל בהם תוך החלום, אז נשארים האותיות לבד. אז מישהו מפעיל אותם, או שזה הרגש שלו שעוד נשאר איכשהו בזיכרון, או שמלמעלה, המחזות שהנשמה רואה למעלה, אז הדמיון מקבל את זה, והוא מתרגם את זה במילים, אבל איך שהוא רוצה. בגלל זה לא תמיד, אז דבר ראשון תלוי לאן הנשמה עולה. גם בעליית הנשמה, בלילה, יש דרגות שונות. יש דבר ראשון, כמו שסדר של העולם, הוא בהתחלה כוכבים מזלות, ואותם מלאכים שנמצאים באזור של בין הכוכבים המזלות לאדם, שזה השדים. אז לפעמים הנשמה, לא, אין לה כוח לעלות מספיק, אז היא רק מרחפת מאוד קרוב לאדם, ואז היא פוגשת את אותם רוחות רעות ושדים, שמכניסים לאדם את כל הדמיונות, את כל, את כל השקרים, ולפעמים יכול להיות משהו קצת נכון. אבל אם בן אדם יש לו נשמה יותר חזקה, אז היא עולה יותר למעלה, אבל היא יכולה לעלות איפה ששרי הכוכבים במזלות, הכוונה המלאכים, ואז הוא יכול באמת לחלום דברים שעתידים להיות. שבדרך כלל הם דברים קרובים להיות. אבל אם בן אדם יש לו כוח עוד יותר, אז הוא עולה עוד יותר למעלה באופן שהוא גם כבר חולם דברים שעתידים להיות במרחק, או רחוק ממנו, או בזמן רחוק, בכל האפשרויות האלו. עכשיו כמובן, כמה שהנשמה יותר חזקה, יותר מקבלת את המסר, יותר יודעת, יותר, כאילו, יותר יכולה להוריד את זה למטה. אבל גם פה יש שתי אפשרויות. או שהבן אדם חולם ובזמן החלום כולו רועד ובוכה ומפחד, שזה רוב החלומות. זה סימן ברור שהחלום הזה בא על ידי שם, ולא על ידי נבואה. מה הסימן? שבן אדם בזמן החלום, אם הוא רואה שקרה משהו, זה כל כולו, הוא מתעורר לפעמים עם דמעות, או לא יודע מה, או כולו זה הזיע, מרוב פחד, מרוב מתח, כי זה חלום שבא לו מאותם המלאכים הלא רצויים, והם גורמים לאדם שיפחד בזמן חלום באמת. באמיתי, כי המטרה שלהם היא יותר להציג ממה שלהודיע לאדם מה יהיה. אבל אותם חלומות שהם יותר נבואים, חלומות נבואים, חלום נבואים, שנקרא נבואים, אז הם חלומות שבן אדם בשעה שהוא חולם, הוא לא יודע מה הוא חולם. הוא מבין, אבל הוא לא מתפעל, הוא לא מתרגש.
הוא מקבל מסר, רק כשמתעורר, אז הוא כבר לא יכול להירדם, כי הוא נבהל. מה חלמתי? רגע, יש פה משהו רציני. אז פה יש את האפשרות שעוד הוא, או שהוא לא מבין את זה, או שהוא כן מבין. אם הוא מבין בזה חלום ברור, אז הלכה קובעת, אז הגמרא, האמת, הגמרא אומרת שחלום טוב, השמחה שעושה לאדם, גורמת שזה לא מתקיים. כי אומרים לאדם, יאללה, נהנית כבר מהשמחה ששמחת, לא צריך עכשיו, זכה בלוטו, הוא לא מאושר, זהו, מספיק, בשביל מה צריך לזכות בלוטו? וחלום רע, העצבות שלו, כל כך הוא נבהל, מתחיל זה, זה כבר מספיק, והאדם לא צריך עכשיו לעבור את זה באמת. זה כבר, גם החלום הוא סוג של חסד. כשזה בא לרעה, מוריד מעליו את הדין, וכשזה לטובה, שלא ישמח. נגיד, אני לא יודע, עד שזה, אני לא רואה פה את הלוטו שזכיתי, אני לא לשמוח לפני הזמן. אז, ויש את החלום של נבוי, את החלום לנבוי כשהוא ברור. יהיה כך וכך. אז פה זה כבר סיפור אחר, כי אם זה חלום טוב. לא לשמוח, כן לשמוח, אבל כשזה חלום לא טוב, אז בן אדם חייב לקחת את זה ברצינות. אז בזמנים של פעם, היה נהוג, המושג שלה, כאילו היה מקובל בחזל, מושג של תענית חלום. תענית חלום זה תענית שמי שחולם את החלום, שם כדי לבטל את הגזרה. והתענית חלום מותר, לא מותר, צמים גם בשבת. בשבת אנחנו לא צמים. צריך עונג שבת, אחד מהדברים החשובים של שבת זה לנהג את השבת ואכילה ושתייה. אז בטח שאסור לצום סתם. אבל בחלומות, אבל אם חלום רע, ההלכה מתירה לחלום, לצום, בגלל שהצום חייב להיות ביום שאדם חלם. לא יכול להיות למחרת. אז הוא חייב, הוא יצום בשבת, מתירים לו לצום בשבת. אז כדי כך זה היה, זה לוקחים את זה ברצינות כשזה חלום לא טוב. אותו דבר אם בן אדם חייב, חלם חלום על חברו, אז הוא צריך להתפלל עליו ולא יגיד מה אכפת לי, אני... כי אם הראו לך את זה, כנראה יש בזה, יש לאדם איזשהו קשר למה שהוא חלם. עכשיו, אני הייתי קורא שנייה את דברי הרמח"ל בדרך השם, שהוא מתמצת את כל מה שדיברנו, לא את כל מה שדיברנו, חלק מהדברים שהם חשובים כדי להבין את החלום. הוא אומר ככה, שכשאדם ישן, הכוחות שלו גם נחות. הרגשות שקטות, הכוונה הוא לא מרגיש שום דבר. ההשכלה גם נחה ושוקטת, רק הדמיון הוא זה שפועל, הוא זה שמדבר ומצייר את העניינים לפי מה שמזמר. אז פה הוא רק מדבר שבן אדם, כמו שדיברנו, מדמיין רק לפי מה שבן אדם נזכר או עירר באותו יום. אבל הקדוש ברוך הוא חקק באדם שהנפש של האדם מתנתקת קצת באותו זמן מהגוף. והחלקים שלה, חלקים ממנה, הכוונה, ידוע שאנחנו, יש לנו נפש, רוח, נשמה, חיי יחידה, אז רק הנפש הוא מתנתק מאדם, לא הרוח ולא הנשמה ולא כלום, אבל אותו חלק שהוא הנפש, אז הוא כן מרחף קצת מעל האדם, סליחה, הפוך, הנפש הוא זה שנשאר עם האדם, והרוח, נשמה, הם אלו שיוצאים מהאדם, והם, יהיה להם עסק עם הרוחניים, לפעמים עם פקידי הטבע, מלאכי הטבע, או עם המלאכים, או עם אותם מלאכים של מלאכי חבלה עם השדים, לפי מה שמזמן. ולפעמים, אז הוא משדר, לא תמיד הנשמה מראה לגוף מה היא ראתה, אבל לפעמים היא משדרת לגוף, דרך הדמיון, מה אדם יראה באותו זמן. אני אספר איזה סיפור מעניין, על כל העניין הזה של מלאכים לא רצויים, כמו שדיברנו על שדים וזה, שהיום בימינו נוטים לזלזל בכל דבר שלא נראה בעיניים, או שאי אפשר להבחין אותו במעבדה, אז כאילו לא נותנים לזה חשיבות. ויש בעיה בצורת חשיבה הזאת, בגלל שא', בוודאי למי שרוצה, מי שלוקח ברצינות את כל מה שהתורה אומרת, אז לא כל דבר ניתן להוכיח. ההפך, דברים שמרוב שהם דברים רוחניים, דברים, אז, ובן אדם ברגע שהוא מתהלך בדרך הזאת שרק מה שהוא רואה או שומע או מה שניתן לראות ניתן לראות או לחוש, אז הוא מקבל, אז הוא שולל את כל שאר הדברים שאולי קיימים ולא ניתנים. מצד שני, יש בעיה אחרת, שברגע שבן אדם מקבל את כל מה שלא ניתן לראות ולשמוע, אז הוא מדומיין אחד גדול וגם הוא מנציא שטויות. כאילו, בכך, ועל זה נאמר, פתי יאמין לכל דבר. זאת אומרת, בוודאי שיש את החיסרון לצד הזה, את החיסרון לצד הזה.
לא להאמין לכל דבר, אבל גם לא לשלוט כל דבר שבן אדם לא ראה ולא שמע. ואני מקדים את זה כי אני יכול להגיד מה שהיה איתי בחוץ לארץ, היה לנו שכנה שהייתה עוסקת בכישוף, שזה דבר מקובל שם, מקבלת קהל, פה אולי יקראו לזה מתקשרת או כל מיני שמות, אבל שם קוראים לה מכשפה בלי בעיות. כי פה בדרך כלל מתקשרת היא בקושי יודעת, לא מתקשרת רק בסלולר או משהו כזה, היא לא מתקשרת שום דבר. אבל שם זה בעיה כי אותם שקוראים לעצמם מכשפות לעשות נזקים, באמת הן יודעות ועושות, לפי מה שאנשים מספרים. אבל מכיוון שלמזלנו הייתה שכנה, ותמיד היה קשר טוב, והיה דבר מאוד מעניין שתמיד התעניינה ביהדות, תמיד כל חוברת של יהדות שהיה מגיע, תמיד הייתה לוקחת, קוראת ואחר כך מביאה. אפילו בלי בקש רשום מהתיבת דואר הייתה לוקחת, לומדת, קוראת, לא היה אכפה לנו גם למה, כי זו הייתה שכנה של, לא שלי, של סבתא שלי, של סבא וסבתא. אבל הייתה תקופה שפתאום התחילה להיות רעה עם הסבא והסבתא, והיא אמרה לסבתא שלי ש... אתם, אני אטפל בכם, אני תראי שבעלך ילך מהעולם לא עוד הרבה זמן, אני כאילו אני אעשה לכם רע, גם העסקים שלו, הוא יפסיד בעסקים ואחר כך הוא גם ילך. בהתחלה לא התייחסנו, ברור שלא התייחסו, שתיים, דבר שטויות. אבל היא ניסתה, תמיד היה אפר בכניסה של הבית, כל מיני דברים מוזרים, עד שיום אחד, באמת זה היה שבת בבוקר, ללא שום סיבה, סבא שלי לא קם. הלב עוד פעם, עד שביאו אבולנס, שלום, הלך. ללא שום סיבה, לא מחלה, לא שום דבר. היה לו כל מיני בעיות, אבל לא מיוחדות, והרופאים לא ראו שום סיבה מוצדקת. אז היא אחרי הפטירה, בשיבה באה לנחם, ואז היא אמרה לסבתא, אמרתי לך שבעלך ילך, אז אל תדאגי, את גם תלכי אחריו. אז סבתא אמרתי, באמת, זה לא משחק, הגברת מדברת, ומה שהיא אומרת זה ככה, ככה קורה. ואם אני אגיד לאבא שלי, אז או שהוא לא יאמין, או הפוך, הוא ייקח את זה יותר מדי ברצינות. אולי יש איזה משהו סבולות, משהו בסיפורי קבלה שאפשר לעשות. אז באמת, כבר אני קצת הייתי לומד בספרי קבלה ודברים כאלו. אז אמרתי לה, בוא נעשה משהו. אפשר לעשות איזשהו תפילה וקצת שמות בארבע פינות הבית, איזשהו... כאילו קטורת, עושים כמו קטורת ועושים ארבע פינות הבית כדי להבריח כל כישוף וכל מיני דברים, בוא נעשה את זה, מה אכפת לי? כאילו אין לנו מה להפסיד, אבל אל תספרי לאף אחד, כי שאבא שלי לא יודע, זה הכל. אז עשיתי את זה בארבע פינות הבית שלה, ויצאתי. אני באמת כשיצאתי ראיתי את הגברת הזאת מהחלון, כי היה לה חלון מול הכניסה, וזו פעם ראשונה וכנראה האחרונה, והלכתי. אז היא אומרת לסבתא שלי, מי זה היה הבן אדם? אני הייתי אז בן 18, היום כבר 35, אבל אז הייתי בן 18. מי זה הבחור המפחיד הזה, זה היה מילים שלי, שבא עכשיו. זאת אומרת, מה מפחיד? הוא תמיד מבקר פה, הנכד שלי. את תבלו את המוח, הוא לא בא לבקר. אז היא אומרת, טוב, מה את רוצה? הוא בא לבקר, זה הנכד שלי. לא, את יודעת שבגלל, אני לא יודע בדיוק מה, אבל את יודעת שבגלל אני צריך לעזוב פה? אז היא סבתא אומרת, טוב. תעשי מה שאת רוצה. באמת היא עזבה, הבת שלה עד היום גרה שם, לפחות היא עזבה, ומאז לא שמענו עליה יותר. אני אומר, כאילו, אני גם לא יודע מה היא הייתה עושה, אבל עובדה שאחרי מה שעשיתי לפי ספרי הקבלה, אז הגברת החליטה שהיא לא יכולה להישאר, והיא צריכה לעזור. ומה שאני עשיתי זה היה דברים שמנטרלים את כוח הכישוב שהם משתמשים בהם. אז זה מה שאני אומר, גם אם אנחנו לא יכולים לראות כל דבר ולחוש כל דבר, אבל יש מציאויות כאלו. זה שיש מציאות שבן אדם חולם חלומות ובאמת מתקיימים, זה הרבה אנשים יש להם סוג כאלו של חלומות. זה לא דבר, רק מה, טעון לסבר. אז בדיוק דמיינתי נכון, בדיוק, זה כבר, זה לא האמת. אלא שבן אדם באמת יש בו נשמה, והיא מתקשרת עם הכוחות הרוחניים בזמן שבן אדם יושב. עד כדי כך שהאריזה, לדוגמה, מסביר את העניין של נטילת ידיים בבוקר, שגם קם, אם הלך לישון לפני חצות, ואם אדם לישון, כאילו לא שהלך לישון באמצע הלילה, אם אדם לישון לפני חצות, היום זה לדוגמה רבע לאחד, אז חובה ליטול ידיים, בכל זאת נוטלים ידיים, כן? אבל חובה יותר על כוח הטומאה ששורה על האדם עד חצות. עד חצות, הדינים חזקים, מתגברים, והבן אדם, ידיים שלו טמאות. כשבן אדם קם בבוקר, אז הוא צריך ליטול ידיים, להוריד את הטומאה, ואז הוא יכול לברך, להיפלל, ללמוד, משהו.
אז למה? כי הגוף, הנשמה והרוח הם שומרים על האדם שאותם כוחות הטומאה לא יוכלו להתקרב אליו. כשבן אדם יושן, אז הנשמה עולה למעלה, אז אין לאדם את השמירה הראויה, אז כוחות הטומאה יותר יכולים להתקרב אליו. כשהבן אדם, באמת, בשעה שאדם יושן, אותו כוח הטומאה נמצא לא רק אצל הידיים של האדם, גם בכל הגוף. כשחוזר אליו רוח מהנשמה, אז הכוח הטומאה יורד מהגוף ונשאר רק בידיים. ואז בנטילה של האדם, נטילת ידיים באדם, שלוש פעמים, אחד, כאילו בדילום, לפי הלכה צריך, ולפי האריזה צריך בדילום, ככה, ככה, ימין, שמאל, שמאל, כאילו להתחיל מימין לשמאל, ואחד שמאל ימין, ככה, שלוש פעמים, שהרוח הטומאה זה יורד מהאדם. אז הארי אומר שאם בן אדם יושן ביום, לפי ההלכה לא צריך ליטול ידיים, ולמה? בגלל שרק בלילה הנשמה עולה למעלה, והגוף נשאר בלי הרוח ונשמה, אבל כשבן אדם יושן ביום, אז הוא אומר כך, שחוץ משבת, סתם ביום, אין לה נשמה מנוחה. היא בעצם מתנתקת איכשהו מהגוף של האדם, אבל אין לה לאן ללכת, כי ההיכלות שמקבלים את הנשמות וכל המקומות האלו רק בלילה, הם שייכים לא ביום, אז כאילו הנשמה אין לה מנוחה. זה צר מהנשמה כשבן אדם יושב ביום. אחד מהדברים שמוציאים את אדם מן העולם לפי פרקי אבות, זה שינה ביום. שינה של שחרית, שינה ביום. לא הכוונה שבן אדם ימות בגלל זה, אבל אין לה נשמה מנוחה, כי השינה של היום, לנשמה אין לה לאן ללכת. אבל בלילה כן, זה הזמן שאז החלום נפתחים, והנשמה יש לה לאן ללכת. אצל האריזה, ככה הוא היה אומר, הוא היה בדרגה כזאת שבלילה הנשמה שלו עולה למעלה, והוא היה מוכר באיזה היכל הוא רוצה שתלך, היכל של רבי עקיבא, היכל של רבי שמעון בר יוחאי, ואפילו היכל של המשיח היה יכול לעלות ולקבל שם סודות התורה, ובבוקר היה קם ומלמד את התלמידים איכשהו משהו מאותו עניין. ועוד יותר, תלמידי הארי סיפרו שהיו באים התלמידים, היה אומר להם, אתה, נשמה שלך הלילה, אתה לאכל כזה וכזה, ושמע חידוש כזה. והיה משתף את האדם בחידוש שהנשמה שלו למדה בשמיים למעלה. אז כדי כך, זה ברור שצריך שבן אדם תהיה לו נשמה מתוקנת איכשהו כדי שיזכה לעלות במקומות כמה שיותר טובים. אבל בכל זאת, יש אנשים שבאמת יש להם נשמה גבוהה גם אם הם לא יודעים את זה, כי הדברים האלו הם לא לפי מה שאנחנו רואים בעיניים. יש אנשים שנראים פשוטים לחלוטין, ולפי הקבלה יש להם נשמה גבוהה מאוד. יש אנשים שהם מאוד גדולים למטה, מאוד חשובים למעשה, והנשמה שלהם קטנים מאוד. אבל בתפקיד, יש להם תפקיד גדול. זה לא אומר, זה לא שבן אדם, ועל זה נאמר, אדם יראה לעיניים, השם יראה ללבב. זה לא דבר שאדם יכול לבחון ולבחור לפי העיניים. מה, בן אדם הזה חשוב, חכם גדול, בטח יש לו נשמה, מי יודע מה. וזה אדם פשוט. כי בקבלה רואים שאין בזה שום קשר ולא שום דבר. העניין של נשמות לא קשור בכלל לגוף, אבל לכל אחד בכל זאת יש נשמה אלוקית ונשמה חשובה, וגם אותו אחד שיש לו נשמה חלשה ונמוכה, אז על ידי המעשים שלו והמעשים הטובים שלו, אז הוא יכול לעלות אותה במדרגה אפילו יותר מאותם אנשים שיש להם נשמה גבוהה. זה גם ניתן לאדם לעשות, כי על ידי המעשים שלו הטובים, אז הוא הולך ומעלה את הנשמה שלו במקומות אחרים גבוהים יותר. למעשה, נסכם אז כך, שהפתרון הראשון אמרנו שזה הערעורים של האדם, הפתרון השני זה על ידי אותם מלאכים לא טובים שרק באים להפחיד את האדם, והעצה הכי טובה שבן אדם לא יאמין להם, לא יתייחס אליהם, ואז הוא בכלל מוריד להם את כל אפשרות להזיק ולעשות נזק. אבל אם בן אדם בכל זאת כן חושש להם, אז או העצה הזאת שספר חסידים מביא לגעת באיזה אש, ככה ליצור את הכוח שלהם, ואם לא, אז שייתן כמה פרוטות, כמה מטבעות לצדקה, כדי שיחפר עליו מהדברים האלו. ובזמן אמת, בזמן שבן אדם חולם ומתעורר מתוך פחד, ואם זה באמצע הלילה, אז טוב שיקרא קריאת שמע שוב, את הפרשה הראשונה, את כל הקריאת שמע, כי אומרים, כי כבר במסכת ברכות כתוב שזה דבר שהורג את אותם מלאכים, כאילו מחליש אותם וגם מתפטר מהם. אז הסוג השלישי זה הסוג של חלום נבואי שהוא בא על ידי מלאך, וזה אמרנו שבשעה שאדם מקבל את המסר אז הוא לא מתפעל, הוא לא מתרגש, רק כשהוא מתעורר. תמיד אנחנו נראה גם אצל פרעה, גם אצל נבוכדנצר וכל אלו שכתוב שם שקיבלו מהחלומות הנבואיים, אז שם כתוב ותתפעם רוחו ושנתו נהייתה עליו, לדוגמה על נבוכדנצר, והיא בבוקר ותתפעם רוחו, הכוונה הוא תתפעם רוחו, כשהוא יתעורר, הוא לא יכל להירדם שוב. זה כן, אבל בזמן שהוא ישן, אז הוא,
אז הוא ישן טוב, הוא רק קיבל את הנבואה, הוא קיבל את המסר. אז האמת יש עוד כל מיני סוגים של, שקשורים לזה, כל מיני דברים שקשור לזה, אבל בגדול זה ההבדל בין מלאך, בין חלומות נבואים לחלומות של אותם מלאכים הטובים. ויש חלום שזה כבר, שזה ממש נבואי באופן שזה ברור. זאת אומרת, יש גם בנבואי שהוא לא ברור, ובן אדם צריך לדעת משמעות. ואז הוא חייב ללכת למישהו שיודע לפתור לו את זה נכון, כי גם בתוך המלאכים יש סוגי מלאכים שונים. יש מלאכים שהם באים במקום גבוה מאוד, אז הם אומרים נבואות באופן ברור. ואותם מלאכים שהם למטה מהם, אז הם אומרים נבואות שיכולות להתהפך, בין לטוב בין לרע. אז בגלל זה צריך מישהו שמבין, מצד אחד שמבין מה הקשר, שלא יגיד, חלמתי עם איזה פיל, אז הוא אומר לו, פיל בטח, חלם, זה קשור, שזכה בלוט. אבל איך זה קשור? גם הוא לא יודע. ברור שזה לא אומר שלהמציא כל דבר. יש, בגלל, זה מועיל הספרים שכבר נכתבו על ידי הגאונים, רב סעדיה הגאון, ועוד רב שמו שלמה אלמואני, אחד מהגדולים שכתב ספר על פתרון חלומות, והמקובלים הוסיפו עוד קצת על פתרון חלומות לפי מה שבן אדם חלם. לא סתם כך. אני נזכרתי מאישה אחת שפעם שאלה פתרון חלום שהיא חלמה עם צו. היא אומרת לי שחולמת עם צו, צו גדול, שתי צווים קטנים או צו גדול. וכמובן שלא היה לי חשק לעלות, אז אמרתי שזה שטויות, תמשיך לישון. אבל עוד פעם, היא מתקשרת, אז היא מתחלמת. אמרת, תעשי טובה, תגיד מה הפתרון של החלום. במקרה, היא סיפרה לי שהיא הייתה בת 40, היא יצאה עם חבר בן 30, והיא פחדה להתחתן, הוא רצה ילד, ולא ידעו אם להתחתן, כי לא ידע אם היא יכולה להביא ילד. אז באותו זמן שהיא בדיוק סיפרה לי את זה, אז מצד אחד רציתי כבר להגיד לה משהו, אז נזכרתי מהסיפור שלה, אז הבנתי את הקשר, שצו זה בבטריה 92, והגיל שלה פלוס בן זה 52, זה 90. כאילו, בן, והגיל שלה זה, היא הייתה בת 40, ובן זה 52, בצו זה בבטריה 92, לרמוז לה שמשהיא מתלבטת, כנראה שבצעות השם תהיה לה ילד, כי צו זה הגיל שלה פלוס בן. אז זה מה שיצא, כי זה לא סתם לפתור חלום לפי מה שנראה לי, זה בגלל זה נבוכדנצר אמר, אם אתה יודע לפתור את החלום שלי, תגיד לי מה חלמתי. הוא הבין שאפילו שהוא הגזים, כמו שדניאל בעצמו אמר לו, זה שבן אדם הולך לרופא, הוא יכול להגיד לו, תגיד לי במה אני חולה, אז... אבל בכל זאת, יש בזה איזשהו קשר שהבן אדם שפותר חלום, הוא חייב להתחבר לבעל החלום באופן שהוא יכול לגרום שהחלום הזה יתקיים כך וכך. ולא כל אחד יעשה את זה, סתם איזה חובבן יגיד, זה אומר כך או זה אומר כך, וזה סתם, זה לא, בגלל זה צריך, או גם אם זה מישהו שהוא לא כל כך יודע, לפחות מישהו שאכפת לו, אז ממילא בדרך שאכפת לו, אז הוא מתחבר אליו קצת, ואז בגלל זה הגמרא אומרת שילך למישהו שאוהב אותו, לא ילך, או לפחות לא למישהו ששונא אותו, שזה ברור שהוא אכפת לו מאוד ממנו, אבל השאלה על איזה כיוון. ואז הוא יפתור לו את זה לכיוון הלא טוב, והוא גרם רע לעצמו. עוד דבר הגמרא אומרת, לדוגמה, חלום שלא פותרים אותו, זה כמו איגרת שלא נפתחה. לא מדובר על ארנונה או חשמל או מים, שבן אדם לא פתח את זה, ואז למחרת הוא ימצא את עצמו בלי חשמל, בלי אור. כאילו, מה זה אומר? כאילו, חלום שלא נפתח, זה כמו איגרת שלא נפתחה. לא הכוונה ש... כמו איגרת שכתוב שיש לנו חשמל, זה לא יעזור אם הוא יפתח או לא. אם הוא לא יפתח היום, אז הוא יפתח מחר, אבל משהו אחר, את התיבת חשמל, לראות למה אינו, אז הוא יבין שבחרת חשמל נתקו לו. אבל מה שכן, מדובר על הכוונה של חז"ל היה שחלום שלא פתרו אותו, הוא לא מתקיים. כמו הנביאים בזמנם, למה היו שונאים, למה האנשים שנו כל כך את הנביאים, עד כדי כך שזכריה נהרג, לדוגמה בבית המקדש, על הנבואות שלו. כי אנשים ידעו דבר אחד, נביא שלא אומר את הנבואה שלו, הוא עושה טובה לכולם, כשזה נבואה רעה. כי נבואה שלא נאמרה, לא תתקיים. אז מה אתה אומר? מצד שני, יש הלכה שאומרת, הכובש נבואתו, מי שלא אומר את הנבואה שלו, חיה מיתה. הנביא היה חיה מיתה. אז היו אומרים לנביא, אל תהיה רע, אז מה, תבטל על החיים שלך. בכל זאת, כשאתה תגיד את זה, הרבה יותר אנשים ימותו. למעשה, אבל הנביא עושה את רצון השם. מצד עצמו, מה אכפת לו? לא. על זה אומר לו הנביא לירמיהו, שהוא הנביא שהכי ניבא לנו את הנבואות זעם. וטרם יצרתיך, ידעתיך וטרם יצרתיך, או נביא כאילו, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לפני שאני בכלל בראתי אותך, כבר הפכתי אותך לנביא. אל תנסה להתחמק, ואל תפחד מאף אחד, כי זה התפקיד שלך. אין לך איך
אתה לא יכול, כאילו, הקדוש ברוך הוא, למה הוא צריך לצוות עליו את זה? כי הוא ידע שיכול להיות אותו נביא שיגיד, אה, לא יגיד כלום, אז מה, יקרה לי מה שיקרה לי, אבל לעם לא יקרה שום דבר. חוץ מה שזה לא בדיוק עוצב, כי אז יבוא נביא אחר ויגיד, כן? אבל לפחות באותו זמן ברור שהוא דחה את הגזרה. למעשה, החלום זה אותו רעיון. חלום שלא מובן, בן אדם לא הלך ופתר אותו. אז זה כמו נבואה שלא פתרו אותה. אז נבואה שלא פתרו אותה, שלא נאמרה, הכוונה, אז אין בעיה, היא לא תתקיים. גם חלום. אם מפחד, חושש, אני אגיד לזה, אני אגיד לזה, בטח הוא יפתור לי את זה. הוא כבר מחכה שאני אגיד לו, זה חלום כאן לפתור את זה לרע. אז בטח לא יגיד שום דבר, עדיף מלהגיד, כי ככה לא טוב ולא רע, עדיף מחלילה דבר לא טוב. טוב, מקווה שנהנתם, וזה רק... אם יש שאלות או משהו, אני מוכן לשמוע.